שלום לכולם, קוראים לי איהאב אבו רביע, אני מורה בבית ספר תיכון עהד למצוינות במדעים בחורה. אני דוקטורנט במחלקה ללשון העברית באוניברסיטת בן גוריון בנגב, והיום נלמד שיעור על מילות השאלה ומילות היחס. אז נתחיל. מה נלמד היום? נחלק את השיעור לשני חלקים, חלק של הבנת הנקרא וחלק של הלשון. כמובן, אנחנו לא לומדים את כל אחד בנפרד, הם משתלבים יחד. אז בחלק הראשון נקרא טקסט עיוני, נגדיר מה זה טקסט עיוני לפני שאנחנו מתחילים. נדבר על אוצר מילים, ת'רווה לגוויה, אתם תלמדו מילים חדשות, שאלות הבנה, אסאלת פהם, ובלשון, קוואעד. נדבר על מילות שאלה, מילות יחס, נסביר מה הם ונסכם את השיעור. אז נתחיל עם טקסט עיוני. אז טקסט עיוני זה טקסט שמוסר לנו מידע, תינה מעלומת. אז הכותרת של הטקסט היא נעבור את החופש הגדול בשלום. אז כנראה בטקסט הזה יגידו לנו איך אנחנו יכולים לעבור את החופש הגדול בשלום. חופש הגדול, אל-עוטלה א-סייפיה, זה חודש יולי ואוגוסט, ובשלום בסלם. כלומר, בלי שניפגע. אז נתחיל לקרוא. בחודשי הקיץ, עם סיום שנת הלימודים ותחילתו של החופש הגדול, אחרי ששנת הלימודים, סנת דרסיה, נגמרת, מתחיל החופש הגדול, עוטלה א-סייפיה. יש עלייה חדה בפגיעות בקרב ילדים ובני נוער. אז יש לנו עלייה, זדיאד, חד, עלייה חדה, כלומר זיאד חד, עליה, בפגיעות בקרב ילדים ובני נוער. אז פגיעות זה דרר, כשהם נפגעים. אז בקרב זה אצל, עند. אז הילדים ובני נוער, שבב, נפגעים במהלך החופשה. הפגיעות הן בעיקר, הפגיעות הן בעיקר מהתייבשות, מטביעות, מנפילות וממכות שמש. אז הילדים ובני הנוער נפגעים מכמה דברים. נציין אותם, בעיקר في الأساس או בالذات, התייבשות, ג'פף, כלומר הגוף שלהם מתייבש, אין בו מים. מטביעות, טביעה غرق, ומנפילות, נפילה, סוקוט, וממכות שמש, דרבת שמש. אז כאן בפסקה הראשונה הם מציינים לנו מהן הפגיעות העיקריות של ילדים ובני נוער בחופש הגדול. אז יש לנו התייבשות, יש לנו טביעות, יש לנו נפילות ומכות שמש. נעבור לפסקה השנייה. הפסקה השנייה מתחילה בכדי. כדי היא מילת קישור. מילות קישור בערבית זה אדוות הרב. הן מילים שמקשרות בין המשפטים השונים ולפעמים בין חלקי המשפט. אז כדי, לקאי, או מן אג'ל, אחריה תבוא המטרה. אחריה מציינים מה המטרה. אז מה המטרה? כדי לעבור את החופש הגדול בשלום, עלינו לזהר. אז המטרה שלנו היא לעבור את החופש הגדול בשלום, בלי שנפגע. עלינו לזהר. ליזהר, יחזר, נזהר, חדרה. אז עלינו להיזהר, לא להיחשף יותר מדי לשמש. אז איך אנחנו עוברים את החופש הגדול בשלום? אנחנו צריכים להיות זהירים, לשים לב, ולא להיחשף יותר מדי לשמש. להיחשף זה יתערד. אז לא לצאת יותר מדי בשמש. יש להקפיד על חבישת כובע למניעת מכת שמש. אנחנו צריכים לשים כובע, לחבוש כובע, למניעת מכת שמש. מכת שמש, אמרנו, דרבת שמש. אז אם אנחנו שמים
כובע זה מונע פגיעת מכת שמש, ולהשתמש באמצעי הגנה על העור, קרמים וכדומה, לשים על העור, עור ג'לד, ואמצעי הגנה וסאל חימאיה. אמצעי הגנה וסאל חימאיה. עכשיו, בשתי השורות, השורה 4 ו-5, נותנים לנו, מציינים איך מוסרים לנו מידע, איך אנחנו יכולים להיזהר ולא להיפגע ממכת שמש. וממשיכים כאן, נותנים לנו הוראות. יש להקפיד לחבוש קסדה ומגיני מרפיקים וברכיים בעת רכיבה על אופניים. אז יש להקפיד לחבוש קסדה, שים אל-חודה, אל-חודה, קסדה חודה, ומגיני מרפיקים, מגיני חמיית של המרפיקים ושל הברכיים, אל-מרפק ואל-רוקב. לשים את זה כשאנחנו רוכבים על אופניים. בעת רכיבה, يعني الركوب على أفنايم دراجة. شنحن رخافين على أفنايم، نحن تخيم لسيمة كسداء، إت مجناها مربكين، وإت مجناها بركايم، كداش اللون يبقى. نصاف على الكخ، بنصاف لزه، هكسداء، كان، عود معات يمسرون لنا ما عود امتصايم، هكسداء هي امتصاي أيعيل بيوتر، هي امتصاي أكلي الوسيلة هيعيل بيوتر الفعال الأكثر فعالية يعيل فعال ناجع بيوتر لمنعات بقعات روش از ام كورت وناخ از وخليلة لميش رخيف على الفنين ووسام كسدا از كنرى ولو يبقع هربة بقعات روش كلمار أذى في الرأس إصابات في الرأس מותר לרכוב על אופניים רק במקומות המיועדים לכך ולא בכבישים. אז כאן נותנים לנו עוד עצות והמלצות, אולי גם הוראות. באיזה מקומות אנחנו יכולים לרכוב על אופניים? אז אומרים לנו מותר, מסמוך לרכוב על אופניים רק במקומות המיועדים לכך. אז לא בכבישים. בכבישים אנחנו לא יכולים לרכוב על אופניים, אלא בשבילים שמיועדים לכך. מיועדים מוהיה, מוג'הזה, מועד, מועדה לדלק. נעבור לפסקה הבאה. כאן גם ממשיכים בהוראות. יש להקפיד גם על שחייה במקומות המוגדרים והמיועדים לכך. אז שחייה, סיבחה, ואמרנו מה קורה לחלק מהאנשים ששוחים בים, הם טובעים. אתם זוכרים בפסקה הראשונה, נתנו לנו סיבות לנזקים שנגרמים לבני נוער, בחופש הגדול, אחד זה טביעות. אז הם שוחים בים, יסבחו, ואז הם טובעים, יגרקו. אז אומרים לנו כאן, שוחים רק במקומות המוגדרים והמיועדים לכך. فقط في الأماكن المعدة لذلك، لو بكل مكان. لسحوت بهشجعات بهشجحات هوريم، لسحوت كأشير هوريم شلانو مستكليم علينا براقبونا، ولتسيات ولتسيات لهراءات لهراءات متسيلين. قام لعصوت ماشي متسيل، ما زي متسيل، المنقذ، אז לשמוע, אם הוא אומר עכשיו תצאו מהים, אנחנו צריכים לצאת מהים. בפסקה האחרונה אומרים לנו, חשוב גם להיזהר בכבישים, לשים לב למה שמתרחש סביבנו בכבישים, נחדר כבישים, שווארה. להקפיד על חציית הכביש במעבר חצייה. אנחנו עוברים את הכביש בנקדע רק במעבר חצייה, في ממר אל-מושה. לא מכל מקום שאנחנו רוצים, אנחנו עוברים את הכביש. ללכת על המדרכה, על הרסיף, ולהתרחק מאבן השפה. אבן השפה זה החלק של הכביש שמפריד בין המדרכה לבין הכביש. אז להתרחק מאבן השפה, ללכת רק במדרכה. לציית לרמזורים, לעשות את ההוראות שניתנות לנו בעזרת הרמזורים. רמזורים
الإشارات الضوئية، إشارات المرور، أم زي الدوم أذا نحن لو حوتسين، أم زي روك أذا نحن نصميم لف مستكلم يمين في سمول في خوتسين. ولسحاك كدوراجل في مسحاكين أحرين بحد سيروت وفي مجراشين ميعادين لخاخ ولو بكفيش. אז גם כדורגל, קורת קדם, אנחנו משחקים רק בחצרות. חצרות זה הריבוי של המילה חצר, סאחה. ובמגרשים, פיל מלאעב, המיועדים לכך ולא בכביש. אז לא לשחק כדורגל בכביש. אז זה טקסט שקראנו לו טקסט עיוני, טקסט שמוסר לנו מידע. מוסר לנו מידע. ובטקסט הזה מסרו לנו מידע להתנהגות נאותה, אפשר להגיד גם נכונה, בחופש הגדול. תסרופת סלימה. באיזו צורה אנחנו צריכים להתנהג כדי בסופו של דבר כאשר יגמר החוד, החופש הגדול נהיה בשלום, בסלם, ולא נפגענו. אוקיי, נתקדם הלאה. נענה על השאלות. אז השאלה הראשונה, אילו פגיעות נפוצות ביותר בקרב בני הנוער בחופש הגדול? אז את השאלה הזו כבר ענינו, אתם זוכרים בפסקה הראשונה, בשורה השנייה אומרים לנו הפגיעות הן בעיקר, הפגיעות העיקריות הן התייבשות, טביעות, נפילות ומכות שמש. אלה ארבע הפגיעות הנפוצות בקרב בני נוער. אז זאת השאלה הראשונה. השאלה השנייה, מדוע צריך להקפיד על חבישת כובע בזמן החשיפה לשמש? למה אנחנו צריכים לחבוש כובע, לשים כובע, כאשר אנחנו בחוץ, בשמש, עند التعرض للشمس, נשים כובע? אז התשובה נמצאת, נסתכל בטקסט, איפה התשובה נמצאת? כן, תסתכלו בפסקה השנייה, יש להקפיד על חבישת כובע למניעת מכת שמש. אז אם אנחנו משתמשים בכובע, אנחנו מונעים מכת שמש. אוקיי, כדי למנוע מכת שמש. ג', איך מונעים פגיעה בראש בעת רכיבה על אופניים? פגיעה בראש, אמרנו אסאבה פי אל-ראס. אם אנחנו רוכבים על אופניים ואנחנו לא רוצים להיפגע בראש, אז אנחנו שמים קסדה. בסדר? אז שמים קסדה, חובשים קסדה, ובכך אנחנו מונעים פגיעה בראש. שאלה ד', ציינו את איברי הגוף שנזכרו בטקסט. איברי הגוף, אעضاء الجسم, שהוזכרו בטקסט. אז נחזור לטקסט ונציין את איברי הגוף. אז בפסקה השנייה מתחילים לדבר על חלק הגוף הראשון. מדברים על מרפקים בפסקה השנייה, מדברים על ברכיים, מרפקים, ברכיים, מה יש עוד? ראש, רעס, כן, אז אלה עברי הגוף שמוזכרים בטקסט. נמשיך. מהם כללי הבטיחות לפעילות השחייה? אם אני הולך לשחות אסבח, מה אני צריך לעשות? אז זה נמצא בפסקה בפסקה שלפני האחרונה. אומרים לנו, יש להקפיד גם על שחייה במקומות המוגדרים והמיועדים לכך.
זה אחד, וההמשך זה לשחות בהשגחת ההורים ולציית להוראות המצילים. בסדר? שוחים רק במקומות המתאימים ומוודאים שההורים מסתכלים עלינו כשאנחנו נמצאים בים, וגם מקשיבים למה שאומר המציל. אלה שלושה דברים שאנחנו צריכים להקפיד עליהם כאשר אנחנו נכנסים לשחות בים או בבריכה. כן. השאלה הבאה, איפה מותר לילדים לשחק כדי לשמור על שלומם? הכוונה כאן כדי לשחק כדורגל, ילעב קורת קדם, ולשמור על עצמם. נתנו לנו כאן שני מקומות. בשורה האחרונה, ומשחקים אחרים, בחצרות ובמגרשים המיועדים לכך. אז יש לנו בחצרות ובמגרשים המיועדים לכך. אוקיי. שאלה אחרונה, מצאו בטקסט שלושה אמצעים למניעת מכת ראש. איך אנחנו מונעים מכת ראש? אז אמרנו, חובשים קסדה. אנחנו חובשים קסדה, זה נמצא, אני אגיד לכם איפה בדיוק, בשורה, בפסקה השנייה, בשורה השלישית, אז חובשים קסדה ומגיני מרפקים, והאמצעי השלישי זה מגיני ברכיים. בסדר? אז אלה שלושה דברים, חובשים קסדה, מגיני מרפקים ומגיני ברכיים. אוקיי. שאלה שתיים, השלימו את המילה חסרה על פי הטקסט. מה המילה חסרה על פי הטקסט? אז בחודשי הקיץ יש חדה בפגיעות הילדים. אז יש, אמרנו, עלייה חדה. תזיוד בפגיעות הילדים. זיאד אחד. בית, עלינו להיזהר שלא להיחשף יותר בשמש. עלינו להיזהר שלא להיחשף יותר מדי, אכתר מן אל לאזם. ג', יש להקפיד על חבישת כובע למניעת מכת שמש. אם אנחנו חובשים כובע, אז מונעים מכת שמש. ד', לרכוב על אופניים רק במקומות המיועדים לכך. אז אנחנו רוכבים על אופניים רק במקומות המיועדים לכך, וכאן זה מותר, מסמוך. והי, יש לשחות בהשגחת ההורים ולציית להוראות המציל. אז אנחנו שוחים נסבח רק כשההורים משגיחים עלינו, וגם מקשיבים למה שאומר המציל. יופי, זה לגבי הטקסט ואלה שאלות הבנה של הטקסט. נתקדם. מילות שאלה, מילות שמתחילות שאלה. אז יש לנו מילת השאלה מי, מן, לדוגמה, מי משלם ארנונה? אבא משלם ארנונה. מה, מאדה? מה עושה המועצה המקומית, נגיד מטפלת בפניות האנשים? מה, מאדה? כמה? זה כם, שואל אותנו על כמות. אז כמה כסף משלמים עבור הארנונה? נגיד 1,000 שקלים. מתי? מתה, נותנת זמן, מציינת זמן. מתי צריך לשלם את הארנונה? נגיד בתחילת החודש. איפה? אינה? מציינת מקום.
فهو مشلمي متا أرنونا مشلمي متا أرنونا بدور لمشال مدوع شواليم على سيبا ما سيبا مدوع تصريخ لشلم أرنونا كداش يسبكو لانو شروطين كلاليم شل عيرية أز مي من ما ماذا كاما كم متاي متى إفو أين مدوع لماذا نفتور التشئلة شئلة أخات أصبحوا بميلات الشئلة أنيخونا نحن صحيح نختار لفحور את מילת השאלה הנכונה. ואיך בוחרים לפי המשמעות של מילת השאלה. נגיד, כמה מציינת לנו כמות. אז אנחנו בודקים את כל ההקשר, כל סייג, ובוחרים את המילה המתאימה. אז אומרים, אני צריכה לשלם ארנונה. מי אני צריכה לשלם, או כמה אני צריכה לשלם. כמובן, זה כמה. כי זה נותן לנו כמות. אז א' נותן לנו כמות. ב' מה הבניין של המועצה המקומית או איפה? ברור שזה איפה. על המקום. נותנת לנו מקום. ג' מי או מתי משלם יותר ארנונה? למועצה המקומית, בידפע אכתר. אז זה לא מתי, לא שואלים על הזמן, שואלים על מי. עושים השוואה. מי משלם? מן ידפע. דלת, מה או איפה? שם ראש המועצה שלכם. אסם ראיס אל-מג'לס. אז לא אומרים איפה שם, אלא מה שם, מה אסם. מה اسم واخرون ايزه متى شروط المعصه المكوميت مسبكت لا تشوفين از ايزه اي شروط اكوانه لخدمات المعصه المكوميت مسبكت لا تشوفين كلما نوتنت لا تشوفين تعطي المواطنين אוקיי, אלה מילות שאלה, וכאן יש לנו משפט, וננסה לפי המשפט הזה לשאול שאלות. אז בחרו במילת השאלה המתאימה לחלק המודגש במשפטים שלפניכם. א', המרכיבים העיקריים של הטבולה הם בורגול, פטרוזיליה ועלי נענע. אז השאלה הראשונה, מה, מתי הם המרכיבים העיקריים של הטבולה? אז מה שואלת אותנו על תוכן, פירוש? מתי שואלת על זמן? אז מתי לא מתאימה? אז התשובה הנכונה היא מה? ב' סלט הטבולה מוגש לרוב במסעדות מזרחיות في מטעם שרקיה. אז איפה או למה מוגש לרוב סלט הטבולה? אז למה זה שואלת אותנו על סיבות? בתשובה לא נתנו לנו סיבה, אלא נתנו לנו מקום. במסעדות מזרחיות זה איפה מגישים את הסלט. في المطاعم الشرقية. בסדר? ג' משרים את הבורגול במים ל-20 דקות. אז האם שואלים מדוע או כמה? זמן משרים את הבורגול במים. כמה זמן משרים אותו במים? שמים אותו בתוך מים. אז כאן 20 דקות זה נותן לנו כמות. אז התשובה הנכונה היא כמה ולא מדוע. מדוע זה נותן לנו סיבה. דלת, מוסיפים לסלט הטבולה, שמן זית, מלח ומיץ לימון. אז מי? או מה מוסיפים לסלט הטבולה? אז מי שואל אותנו על זהותו של אדם? אז התשובה הנכונה היא מה? מה? היי, סוחטים את הבורגול בידיים כדי להוציא ממנו את המים. כדי, אמרנו מילת קישור שנותנת לנו מטרה, אז
כאן שואלים אותנו על הסיבה. אז מדוע או מתי סוחטים את הבורגול בידיים? אז לא שאלו אותנו על זמן, מתי נותנת לנו זמן, אלא שאלו אותנו על סיבה. אז התשובה הנכונה היא מדוע. יופי, זה לגבי מילות שאלה. נעבור למילות היחס. מילות יחס, אחרוף אל-ג'ר. אז אנחנו צריכים לזכור שלפועל, אחרי הפועל, יש מילות יחס שבאות אחריו. ניקח את הפועל נכנס, נגיד הילד נכנס למטוס. האיש ראה את המשחק. אלה מילות יחס. אחרוף ג'ר. אז יש לנו כאן טבלה שיש בה מילות יחס שיכולות לעזור לנו, ונפתור את השאלות. אז שרה לא גילתה סוד המסיבה. שרה, שם של בחורה, לא גילתה מה כשפת. סוד, סר, ומסיבה, חפלה. אז שרה לא גילתה את... גילתה את סוד המסיבה. ב' כל החברים כבר באו להשתתף במסיבה. כל הסדיקה ג'או ללמושרקה, מסיבה אמרנו חפלה. אז להשתתף ב, יושרק פי, להשתתף ב, יושרק פי. ג' האורחים, זוואר, באו המסיבה שערכה שרה. אז הם באו אל, באו אל. ג'או אילה, ג'או אילה. המסיבה שערכה שרה, חפלה להקמתה שרה. דלת, הגעתי חברי אל המסיבה. ג'את אסדיקאי אל אל-חפלה. אז הגעתי עם, ג'אתו מע אסדיקאי. חזרתי המסיבה בשעה מאוחרת. אז חזרתי מן. רג'עתו מן אל-חפלה פי סעה מותאחרה. אוקיי. התרגיל הבא. קראו את המשפטים הבאים ומתחו קו, מדו חט, מתחת למילת היחס המתאימה. אז אמירה, מהרה, על החלון או אל החלון. אז היא לא מהרה על, מעל החלון, אלא אל החלון, בכיוון החלון. אז היא מהרה אל החלון. אסרעת אילה שובק. וראתה את הציפור הפגועה, או ראתה מן, מן הציפור הפגועה. אז היא ראתה את, שהדת לעוספור אל-מג'רוח. היא לא שהדת מן לעוספור אל-מג'רוח. אז ראה את, היא לקחה בהציפור, או לקחה את הציפור. היא לקחה את, אחדת לעוספור, והביאה אותו אל או מן חדרה. אתת בי מן גורפתה או אלה גורפתה. אז הביאה אותו אל, אלה. אתת בי אלה גורפתה. היא אספה בגדים ישנים והניחה אותם מן הרצפה או על הרצפה. אז היא הניחה אותם על הרצפה, על. שמה אותה על הרצפה. ואחר כך חבשה את כנף הציפור הפגועה או חבשה אל.
אז היא חבשה את. כלומר, שמה תחבושת על החלק הפגוע. כנף זה ג'נח. אוקיי. זה גם תרגיל של מילות יחס. בחרו במילת היחס המתאימה בכל משפט. א', החסידה, לגלג, הכניסה את המקור, מקור מן קר, מן אל תוך הקד, קד ג'רה. אז החסידה הכניסה את המקור אל, הכניס אל, אדחלת אילה, לג'רה. ב', על השולחן, קד צר וגבוה, ג'רה ויגה, طويله از على شولحان او من شولحان من الطاوله او على الطاوله از عال على شولحان جمل يوم احد ازمين شعال ثعلب ات احسيده لاروحات عرف او عام حسيده از ثعلب دعا اللقلق از شعال هزمين ات حسيده لو عين مع دالت لمحورات حري يوم با شعال عين بيت حسيده او با شعال ال لكيفون از هو با ال جاء الى بيت ولو جاء على مع بيت خمس شعال هتاريح اتسل حسيده או שהשועל התאריח על החסידה. על, על, אצל, ענד. אז השועל התאריח אצל זר החסידה. היה אצלה. ועוד תרגיל על מילות היחס. בחרו במילת היחס הנכונה במשפטים הבאים. אז אנחנו מטיילים עם חברים בחיק הטבע, או אל חברים בחיק הטבע. אז אנחנו מטיילים עם חברים, מע, עם, מע, מטייל, מע, נתג'וול, מע. ב', צריך לשמור מן כללי בטיחות בטיולים, וסאל אל אמן פי רחלת, או על כללי הטיולים. אז שומרים על, בנחפז על, שומר על, יחפז על. כשנתקלים בנחש, או כשנתקלים לנחש, אין לנסות ללכוד אותו. נחש אמרנו ثعبان, ללכוד, לתפוס אותו. למה נסתדם פי ثعبان, שוב ثعبان, לא לנסות לתפוס אותו. אז כשנתקלים ב, נוואג'ה נרא ثعبان, דלת, אין להכניס ידיים, אין ויש, זוכרים את המשפטים? אין להכניס ידיים ממקומות אפלים, מן אמאקן מוזלימה, או למקומות אפלים. אז מכניס ל. אמנוע נדחל איידינה אילה אמאקן מוזלימה. ואחרון, היי, הנחש מעביר את הימים במחבו, הוא כלומר מסתתר פי מחבה, בין השיחים, בין אל-אשג'ר, או אל אל-אשג'ר, אל. אז הוא מסתתר בין השיחים, בין אל-אשג'ר, אל-עושב כמה. וזה המקור שלנו, ו... נסכם את השיעור, אז בשיעור הזה דיברנו על טקסט עיוני, טקסט שמוסר לנו מידע, למדנו כמה מילים על כללי בטיחות בחופש הגדול שעוד מעט אתם יוצאים אליו, ומקווה שתצאו כולכם ממנו בשלום. דיברנו על מילות השאלה, ודיברנו על מילות היחס, וכמובן תרגלנו את הכל. תודה רבה לכם על הקשבה.